שבס דף למדה. שורה האחרונה בעמוד הקודם. תונו רבונון לא ילום יהי אדמן ותן כהילל ולא יהי קפדן כשמי. כיוון שאנחנו פוסקים כמו המהלך של הילל, מעשה בשני בני אדם שהמרו זה את זה, המרו הכוונה שהתערבו אחד עם השני, אמרו כל מי שילך ויקנית את הילל יגרום לו לכעוס, ייטול 400 זוז. אמר אחד מהם, אני אקניתם. אותו היום ערב שבת היה. והילל חפף את ראשו, שזה זמן של לחץ. הלך ועבר על פתח ביתו. אמר, מי כאן הילל, מי כאן הילל? לשון של גנאי. נתעטף, יצא לקראתו. אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו, שאלה יש לי לשאול. אמר לו, שאל בני שם. מפני מה ראשיהם של בבליים סגלגלות? אמר לו, בני, שאלה גדולה שאלת. מפני שאין להם חיות פיקחות. המילדות שלהם לא יודעות להוציא את הראש כמו שצריך. הלך והמתין שעה אחת. חזר ואמר, מי כאן הילל, מי כאן הילל? עוד פעם. להתעטב, יצא לקראתו. אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו, שאלה יש לי לשאול. אמר לו, שאל בני שאל. מפני מה עיניהם של תרמודיים תרוטות? אז ראש שאומרות תרוטות, הן רכות. אמר לו, מפני שדרים בין החולות. אז אם מילא, הרוח נכנסת להם לעיניים וגורמת להם להיות רכות. פירוש אחר אומר רש"י, שטרוטות הכוונה שהבית מושב של העין עגול, שבית מושב העין שלהם עגול. אז מה? וכיוון שהם דרים בין החולות, הקדוש ברוך הוא גרם ויצר להם את העיניים, שלא יהיה להם סדק ארוך כזה שיכנס בו חול, אלא שיוכלו לסגור טוב. ולא ייכנס להם חולי. טוב. הלך והמתין שעה אחת, חזר ואמר, מי כאן הילל, מי כאן הילל? וכל הזמן מלושן של גנאי ומציק לו בשעה הכי קשה. נתעטף ויצא לקראתו. אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו, שאלה יש לי לשאול. אמר לו, שאל בני שאל, מפני מה רגליהם של הפרקיים רחבות? אז הוא אומר לו, בני, שאלה גדולה שאלת, מפני שדרים בין ביצעי המים, אז הם צריכים כף רגליים רחמה שלא יטבעו במים. פירוש שני אומר רש"י, שכיוון שהם רגילים לגור בין ביצעי המים, אז הם הולכים יחפים. וכיוון שהם הולכים יחפים, הנעל לא תופסת להם את הרגל, אז לכן כף הרגל מתרחבת. אמר לו, שלא תרבה יש לי לשאול, ומתיירי אני שמעתי חוס. נתעטב וישר לפניו, אמר לו, כל שאלות שיש לך לשאול, שאל. אמר לו, אתה הוא הילל שקוראים אותך נשיא ישראל? אמר לו, אין. אמר לו, אם אתה לא ירבו כמותך בישראל. ככה מנסה להרגיז אותו. אמר לו, בני מפני מה? אמר לו, מפני שאיבדתי על ידך 400 זוז של ההתערבות. אמר לו, הביא זהיר ברוחך, תיזהר בדיבור שלך. הפוך, כדאי הוא הילל שתאבד על ידו את 400 זוז שלא קיבלת ועוד 400 זוז שתצטרך לשלם עכשיו, העיקר שהילל לא יקפיד. אז זה העניין של הכעס כל כך חמור ששווה לאבד עליו 400 זוז ועוד 400 זוז והעיקר לא להקפיד. אמר שו כאן על המקום אומר שאיך הילל ענה לו? הרי כתוב, אל תען כסיל כיוולתו. מה, הוא צריך לשרוף את זמנו לבטלה על בן אדם שיש לו שטויות לשאול? אומר המהרש"ו, שהילל מתוכן ותענותו, היה בטוח שהוא רומז לו על השאלות האלה בדברי תורה. וכך הוא אומר המהרש"ו, שהוא מתכוון לשאול על שלושת המידות הרעות שהן רוח גבוהה, ועין רעה, ונפש רחבה, שהמשנה אמרה שזה יש לתלמידי בלעם. זה מה שהוא שאל. למה ראשיהם, הכוונה, למה יש להם רוח גבוהה? זה הכוונה, ראש עגול זה רוח גבוהה.
אז הוא אמר לו, בגלל שאינם פיקחות, דהיינו ששטות, מי שמתגאה זה בגלל שנכנס ברוח שטות, אין לו שכל. ומשהו שאל אותו, למה עיניהם של תלמודיים טרוטות? אז הוא התכוון לשאול אותו, מה גורם לעין הרע? למידה כזאת של עין טרוטה, של עין הרע. אז הוא ענה לו, בגלל שהם גרים בין החולות. אז מה זה בין החולות? הכוונה לשון של חול. אין בהם גדר של קדושו. כיוון שאין בהם גדר של קדושו, הם נגררים אחר העיניים ונופלים בראיות ובתאווה הזאת של ניוף. אחר כך השאלה השלישית, שזה נפש רחובו. רגליים רחבות, שזה נפש רחבה, לאסוף הרבה ממון. אז הוא השיב לו, בגלל שהם רגילים לגור בין ביצעי המים, כיוון שהם בני כנען, שהם אוהבים את הבצע והממון, שכנען נתן צוואה לבניו, מה הוא נתן להם הצוואה? אהבו את הגזל ואת הבצע. טוב, רבונו. מעשה בנוכרי אחד שבא לפני שמה, אמר לו, כמה תורות יש לכם? אמר לו, שתיים. תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אמר לו, שבכתב, אני מאמינך. אני מאמין לך שזה התורה שבכתב. אבל שבעל פה, איני מאמינך. מדייק משה פיינשטיין, שהוא לא אמר, אני לא מאמין שיש תורה שבעל פה. יש, אבל אני לא מאמין לך, מה שאתה תלמד אותי, שזה התורה שבעל פה, אולי אתה משנה. גיירני על מנת שתלמדי לתורה שבכתב. גער בו והוציאו בנזיפה. בא לפני הלל, גיירה. למה? הוא שמח על חוכמתו, שבסופו של דבר הוא יקבל ממנו גם תורה שבעל פה. יום הקמי אמר לו, א', ב', ג', ד'. למחר, אף יחלה, הפך לו את הסדר. אמר לו, ואתמול לא אמרת לי ככה. אמר לו, רגע, רגע, לא, אבל עליי דידיקו שמחת, אתה הרי סומך עליי. אז גם על תורה שבעל פה תסמוך עליי, שמה שאני אומר לך, זה התורה שבעל פה. נא מסמוך עליי. שוב מעשה בנוכי אחד שבא לפני שם, אמר לו גיירני המלט שתלמדי לי כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. שמה היה מלאכה של שם היה, שהוא היה בנאי. אז מילא היה לו מקל כזה שאיתו מודדים את אמת הבניין. דחפו באמת הבניין שבידו. בא לפני הלל גיירה. אמר לו, דיאלוך סני לחברך לא תאבין. מי זה חברך? אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא. זוהי כל התורה כולה, וכל השאר פירוש שהוא, איך לא לעשות לקדוש ברוך הוא משהו שהוא לא רוצה. זיל גמור. שוב מעשה בנוכרי אחד שהיה עובר אחורי בית המדרש ושמע כל סופר מלמד תינוקות שהיה אומר, ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד, ככה מתאר את יופי הבגדים. אמר, הללו למי? אמרו לו, לכהן גדול. אמר אותו נוכרי בעצמו, אלך ואתגייר בשביל שישימו לי כהן גדול. בא לפני שמאי, אמר לגיירני על מנת שתשימי לי כהן גדול. דחפו ועמד את המניין שבידו. בא לפני הלל גיירה. אמר לו, אז המרשו אומר שעוד לפני שגייר אותו התחיל ללמד אותו. אמר לו, כלום מעמידים מלך אלא מי שיודע, תכסיסי מלכות. לך למות תכסיסי מלכות. הלך וקרא והתחיל ללמוד. כיוון שהגיע לפסוק ועזר הקרב יומעת, אמר להם, מקרוא זה, על מי נאמר? על מי נאמר הפסוק הזה? אמר לו, אפילו על דוד מלך ישראל. אסור לו להתנהג ככהן גדול, להיכנס לקודש הקודשים. נעשה אותו גר קל וחומר בעצמו. ומה ישראל שנקראו בנים למקום? מתוך אהבה שאהבם קרא לבני בכורי ישראל, כתיבה להם, עזר הקרב יומעת. גר שבא במקלו ובתרמלו על אחת כמה וכמה. בא לפני שמאי. אמר לו, כלום ראוי אני להיות כהן גדול? אמר לו, כתיב בתורה, ועזר הקרב יומעת, היית צריך להגיד לי את הפסוק הזה. בא לפני הלל, אמר לו, ענוותני הלל, יענוכו לך ברכות על ראשך שיקרבת לי תחת כנפי השכינה. לימים נזדווגו שלושת הגרים האלה למקום אחד. אמרו, קפדנותו של שמאי ביקשה לתורדנו מן העולם, אבטנותו של הלל קרבנו תחת כנפי השכינה. זאת אומרת, אומר רבי ישראל סלנטר, שוודאי שגם שמאי היה ותרן במילותיו, אלא שמאי סבר שהמהלך של כבוד התורה צריך ללכת בקפדנות. והלל אמר לו, בענוותנות. והגמרא פסקה, לעולם יהיה אדם ענוותן כהלל, ואל יהיה קפדן כשמאי.
אומר יש לו כשמה ידכתי והיה אמונה סיתך חויסן שוי זכוך מזוודו אסיר השם עיר עשה שם יויצור אמונה זה סייד עזרויים. למה אומר רשי שאדם הקדוש ברוך הוא מאמין לאדם שייתן מעשרות, ותוספות מביא בשם הירושלמי שאדם מאמין בחיי העולמים וזורע איתךו, זה סדר מועד, שזה הזמנים. חוסן זה סדר נשים, אז רש"י אומר שחוסן זה לשון החסנתה, לשון ירושה. ישועות זה סדר נזיקין. למה? שעל ידי סדר נזיקין הוא מושיע אותם, לפרוש מעזק ומחיוב של ממון. חוכמה זה סדר קודשי, ודעת שזה יותר עדיף מחוכמה, זה סדר טהרות. ואפילו אחי, יראת השם היא אוצרו, מה פירוש? עיקר מה שחשוב בעיניו, האוצר, לשמור את הלימוד והסגולה לזיכרון, זה יראת שמיים. אומר רוב, בשעה שמכניסים האדם לדין, אומרים לו, נסעת ונתת באמונה? קבעת עיתים לתורה? נכון שאתה צריך לעשות בדרך ארץ ובמלאכה, אבל האם קבעת עיתים לתורה? שאלה שלישית, עסקת בפריה וביאה? המרשו אומר, לחתן אחרים אפילו, יתום ויתומה. ארבע, ציפית לישועה? לדברי הנביאים. חמש, פלפלת בחוכמה? זאת אומרת, ליישב דבר? ליישב את החוכמה. שש, הבנת דבר מתוך דבר? אומר רש"י, היינו דעת. ואומר הגאון שששת השאלות האלה, כולם הולכים על התורה. כמו שכתוב וכמו שתחיל הזבורוב שלא למד דברי תוירו. אז אם אלה, נסעת ונתת באמונה, אז השאלה האם עסקת בזרוי, שזה אמונה. קבעת עיתים לתורה, זה מועד. עסקת בפרי ורביעו, זה נושי. ציפית לישוע, זה נזיקי, כמו שהגמרא אמרה שזה ישוע. פלפלת בחוכמה זה קודשי, הבנת דבר מתוך דבר, זה תארס. ואפילו אוכל. היא ראת השם אוצרו, היא אוצרו, היא לא, לא, זה לא שווה כלום. משל לאדם שאמר לשלוחו, עלה לי כור חיטים לעלייה. הלך ואלה לו. אמר לו, עירבת לי בעין קו חומטין. חומטין זה קצת אדמה מלוכה שהיא שומרת שהפירות לא יתליעו. אמר לו, לא. אמר לו, אם ככה, מה יקרה לחיטים? יתליעו. מוטב, אם לא העלית אותם, עכשיו צריך גם עבודה להוריד אותם. אותו דבר. כל התורה, אם יש בה קצת יראת שמיים, יש בה יראת שמיים ששומרת אותה, היא שווה. אם לא, זה לא שווה. תענה לבי רבי שמואל, מערב אדם קו חומטין בקור של תבואה, ואינו חושש, זה לא נקרא הונאה, כי עד רבה לוקח רוצה את זה. אומר רבי ברבונה, כל אדם שיש בו תורה ואין בו יראת שמיים, דומה לגזבר שמסרו למפתחות הפנימיות, שזה התורה, אבל מפתחות החיצוניות, שזה היראת שמיים, לא מסרו לו. איך להיכנס בהיי? זאת אומרת, אם אדם יש לו יראת שמיים, הוא יקיים את התורה, אם לא, הוא לא יקיים כלום. מה חיז רבי ינאי? חבל על דלת לידרתה, אין לו פתח, ותר על ידרתה עובד, הוא בונה שער לדלת. אומר רבי יהודה, לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, אלא כדי שיראו מלפניו. רב סימא ורב לוזר רבי יתווה, חולי ועוזי רבי עקב ברכה, אמר לאחד לחברי, בואו לקום לפניו, תגבו דחיל חתוינו. הוא מיוחד במעשים, הוא ירא שמיים. אמר לו, אידך, ניקו מקמי דגבר בר אוריאנו, תמיד חכם. אז אמר לו הראשון, אני אמין אליך, אנו דגבר דוחי חתוינו, ואת אמרת לי בר אוריאנו? זה שהוא דוחי חתוין זה יותר גדול מזה שהוא בר אוריאן. תסתם, רב לא זו, דו אומר דוחי, דגבר דוחי חתוינו. דו אומר רבי חלון משום רב לא זו, אין לו אלא הכל, ישבורכו. בעולמו, אלא יראת שמיים בלבד. עכשיו כאן בצד הם גורסים רבי יוחנן בשם רב לוזו, הרי רבי יוחנן היה רבא של המוירו רב לוזו. אז הם גורסים רב לוזו ברב שימא. אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא יראת שמיים בלבד. שנאמר, ואתו ישראל מו השם אלוהיך ראשו אל מאימוך, כי אם לעירו. הוא כתיב, היום על האדם, אין יראת השם, היא חוכמה וגומר. מה זה הן? שכן בלשון יווני, קוראים לאחת הן, תסתיים שהעיקר זה יראת שמיים. לא ראש רבולה, מהי דכתיב? אל תרשע הרבה, ואל תעיס אחד. הרבה הוא דלא לרשע? מה, או מעט כן לרשע? אלא, הכוונה היא כזאת. שלמה המלך מדבר על אדם שכבר הרשיע.
אז אולי הוא יגיד לעצמו, כבר הרשעתי, אז גמרנו. אמר לו, לא, אל תרשע הרבה. אלא מי שאכל שום ורחון עודף, יחזור ויאכל שום אחר ויהיה הלאה רחון עודף. הרי ימתין שיעבור הריח, ואז יוכלו לשבת איתו. יש לו תקנה. דור השעה בברבו למי דרטיב, כי אין חרצובות למותם, ובריא אולם. אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לרשעים שאינם חרדים ועצבים יום המיטה, אלא שליבם בריא להם כאולם. הם ככה הולכים בביטחון, אין להם שום פחד. והיינו דאמר רבי, מי דרטיב, זה דרכם כסל למו. מה זה כסל? יודעים רשעים שדרכם למיטה. זה לא שהם לא יודעים שהם ימותו. ויש להם חלב על כסלם, כאילו מלא שומן שם שאותם להם את המחשבה. שמה תאמר שכחי, מיין, שוכחים את המיטה, תמוד לומר, ואחריתם בפי הם ירצוצה להם, יודעים שהם ימותו, מדברים על המיטה. אף על פי כליבם, בריא להם כאולם שפתחו פתוח ורחב. חוזרים עכשיו למשנה. למדנו במשנה ככה. אם הוא מכבד את הנר בגלל סכנה, פתוח. והגמרא אמרה שמדובר בסקונס, חולה שיש בסקונה, ומותר. אבל אם הוא מחבא בגלל שהוא חס על הנר, חס על השם וחס על הפתילה, חייב. כי זה דעת רב יהודה שסובר, מלאכה שאינה צריכה לגופה חייב. עכשיו צריך לדעת שכיבוי נר, הוא לא צריך את מלאכת הכיבוי. הוא רק רוצה שלא יהיה אש. אז זאת אומרת, מלאכת הכיבוי לא צריכה לגופה של מלאכה. עכשיו, כתוב בסוף, רבי יוסי אומר, רבי יוסי פותר בכולם, כי מלאכה שאינה צריכה לגופה פתור, חוץ מן הפתילה, מברר את הגמרא. רבי יוסי כמן סביר אלי, היא סביר אלי כרבי יהודו, שמלאכה שאינה צריכה לגופו חייב, אפילו באנוך נעמי לחייב. והיא כרב שמעון סביר אלי, פתילה נעמי להיפטר, אפילו שהוא רוצה לחסוך שלא תיגמר לו הפתילה, זה עדיין מלאכה שאינה צריכה לגופו. אמר לו, אומרת הגמרא, אמרו לי, לעולם כרב יהודה סביר אלי, שמלאכה שאינה צריכה לגופו חייב, אלא מה? וכסובה רב יוסי, סותר על מנת לבנות במקומו, הווה סותר, על מנת לבנות שלא במקומו, לא הווה סותר. יש כמה מלאכס, שהם דומים לסתירס, סותר, מחבא, מוחק. אז הוא אומר כך, מי שסתם מקלקל בשבת הוא פטור, זה לא עושה מלוכה. מי שלוקח בניין ושובר אותו, הוא סתם מקלקל. זה לא מלוכה. אבל אם הוא שובר כי הוא רוצה לבנות שם במקום, זה מלוכה שחייבים. אז אם כן, סותר חייב דווקא אם הוא רוצה לבנות במקומו. אותו דבר מחבא. עיקר מלאכס מחבא, האיסור של כיבוי נאמר על הפתילה, לא על הנר ולא על השמן. אז אם כן, אם הוא חס על הנר, הוא חס על השמן, זה דומה לאדם שסותר, לא על מנת לבנות באותו מקום. אבל אם הוא חס על הפתילה, שהיא לא תיגמר, זה דומה לסותר, על מנת לבנות, להשתמש באותה פתילה. לכן הוא חייב דווקא על פתילה. אומר לי רבי, מכדי, כל מלאכות, מאיפה לומדים את המלאכות? ילפין אלוהו ממשכן. ואוסם סותר על מנת לבנות שלא במקומו. הרי היו סותרים את המשכן ובונים אותו במקום אחר. אמר לו, שאני אוסם, כיוון דכתיב על פי השם יחנו, כסותר על מנת לבנות במקומו דם. מה הפירוש? אז רבינו חננאל אומר כך, הקדוש ברוך הוא אמר להם לסתור. יכול להיות שהוא מיד יעצור ויגיד להם לבנות את המשכן באותו מקום. אז אם כן, זה יכול להיות סותר על מנת לבנות במקומו. אז מילא זה סותר. אבל, קצת משמע שהרעיון הוא, שכיוון שהם תלויים בשכינו, אז מה? אומר רב נפתולי טרופ, תינוק קטן שנמצא על הידיים של האמא שלו. אמא שלו פה, אמא שלו הולכת לשם. איפה הוא נמצא? בידיים של האמא. לא משנה איפה האמא נמצאת. הוא מתייחס לידיים של האמא שלו. אותו דבר, כלל ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר, הם נוסעים לפי השם. איפה שהקדוש ברוך הוא אומר להם, שם הם נמצאים. אז מילא זה תמיד נחשב אותו מקום.
לספר על מנת לבנות במקומו. טוב, זה היה מהלך אחד של אולי. ורבי יוחנן אמר, לעולם כרב שמעון סביר אלה, שמלוך השם לא צריכו לגופו פטור. ומה ישנו פתילה? כדאומר רב אמנונה ויתמר עבד ברבי, הוכה בפתילה שצריך להבהבה עסקינן. מדובר בפתילה כזאת שהייתה שלמה, לא יבהבו אותה בכלל. ומישהו הדליק אותה לפני שבת כדי להבהב אותה. ועכשיו הוא בא לחבות. למה הוא בא לחבות? כי הוא בעצם לא היה צריך אש. את כל האש הזאת הדליקו כדי שתהיה פתילה מאובהבת. נמצא אם כן שהוא לא צריך לסלק את האש, אלא הוא צריך את המעשה כיבוי, שמעשה כיבוי גורם להיות פה פתילה מאובהבת. זה מלוכה, זה גופה של מלוכה, הוא צריך את גוף הכיבוי. דבעי אפילו רב שמעון מוידה וקומתה כן מונה. אומר רוב, די כן אמר שזה הפירוש ולא כמו אולה. וקטון שהוא עושה פחם ולא קטני מפני שנעשית פחם. שמע מינו, מה הפירוש? אם הטעם היה כמו אולה, שלמה הוא חייב בגלל שזה סותר על מנת לבנות במקומו, אז זה צריך להיות כתוב. חוץ מן הפתילה, מפני שהפתילה עצמה היא נעשית פחם, אז אם אילה זה כמו סותר על מנת לבנות במקומו. אבל לא כתוב כך. איך כתוב הנוסח? חוץ מן הפתילה, מפני שעל ידי המעשה כיבוי הזה הוא עכשיו עושה פתילה מאובבת. זאת אומרת, מלוכה שצריכו לגופו. משמע שרבי יסי סבא, כמו דעתו שרב שמעון. שמע מינו. עד כאן דף למד א'.